אין די במגעים שמתקיימים במשולש נתניהו אבו מאזן קרי כדי לטשטש את פעולתם של מנגנוני הכיבוש והדיכוי. ביום רביעי שעבר, בעיצומה של סערת הגשמים, הגיעו פקחי המינהל האזרחי מלווים בשוטרים רבים לבצע הריסה של פחון בו מתגוררת משפחה משבט הג'הלין בשטח E1 הסמוך למעלה אדומים. רגע של מציאות יומיומית. כל האנשים! انا ساكن هون بسكن المنطقه في عندي اسره عائلتي 12 نفر اجوا علينا هون قالوا طلعوا الولاد طلعناهم كل شو اسمه بدنا نطلع الاواعي الفاس اساس البيت كله قام ممنوع بطلع بس طلع الولاد وبس يا دوب طلعنا الولاد وحطموا البيت منعونا هناك حصلونا أبعدونا عن البيت وجابوا الجراف وهدموا أيوم يوم لو يديروا كلهم لو رخدين لا يديروا لأفي خاد يوم نتسلوا تأزمان هذا شيء مزق عبير كل كخ لطوف شيء باو بيتهم ببكر زي هرسوا تبايت يوم بعצם רוצים לצאת כל האנשים מפה למה אומרים זה עם השטח A1 אנשים שגרים בו הם עברו מבאר שבע ב-48 באו לפה לגור בו עכשיו הם כבר 60 שנה עכשיו, אם המדינה רוצה להוציא אותה מפה, אז תתן להם שישי משהו אחר. סולימאן ג'הלין אומנם עיוור, אך ברור לכל מי שעיניו כן רואות כי מדובר בהתעמרות. הרי לסולימאן ולתושבים בג'בל אל-באבא אין סיכוי לקבל אישור בנייה ואין שום אלטרנטיבה לדיור. סביר להניח כי בעוד אנו צופים במהדורה הזו, הצריף של סולימאן נבנה כבר מחדש.